בסיפור שלנו, כמו בכל סיפור ההרפתקאות, יש מפה, אוצר וסוד. אבל זה גם סיפור על חברות, נאמנות ואומץ. יש פה משהו על הקיר. האומץ לחלום מעבר לכל דמיון. ברוכים הבאים למחנה הקיץ, היער הירוק. תכירו את הטבח הראשי שלכם, ניוקי. בשלן גדול. אני שונא לבשל. כמובן, העוזרת המצוינת והחרוצה, לילי. אני שונאת לשטוף כלים. טוב, מקווה שהבאתם חטיפים מהבית. או, המחנה בעיצומו, אה? לא בדיוק. מחפשים את המטמון. מפת אוצר. להשתמש בילדים שיחפשו את האוצר בשבילנו. ברונו הזה. תיזהרו ממני. ברגע שברונו יגלה שאנחנו מחפשים את האוצר האמיתי, הוא יצא לחפש אותנו. הילדים האלה רוצים לשגע את ברונו, אבל הם לא יצליחו, כי לברונו יש ראש. הצטרפו עכשיו לסרט ההרפתקאות הגדול של הקיץ. מסע קסום מחכה לכם ממש מעבר לדלת. וואו, על זה לא חשבתי. עוד אחת? לא, לא, לא. אני מעדיף להישאר עם טעם של עוד. אין חשוב שמחנה קיץ יקח? האוצר מעבר לנהר. אתה הולך לגדל בטטה במחנה קיץ? מצחיקה אותי המילה הזאת, בטטה. לא, מחנה. בקרוב, בקולנוע.